זהו. לא רוצה שנעשה מול הדגלים? רגע, בואי, נתקדם. אני לא יכול, שמש. אבל בסדר, שיראו אותנו גם בשמש. עם הדגלים. עמנואלה, יאללה. רגע, תכף ייכנסו לשידור. לחם, לחם, נן, אומרים נן קורדי. נן ישראלה. נן קורדי. בסדר, אפשר גם להגיד נן בקורדית. נן, כן. או נן ישראלה. נן, זה מה שהקורדים אומרים, נן. נן זה החלה, לחם. כן. זה טלק. זה טלק? כן. תודה שהסברת. יאללה, עמנואלה הם בשידור. עמנואלה, תגידי משהו. הם עכשיו צופים. Hello, and we are now coming to Rosh Bash, Gala Kurdistan, RBG, and we are now in ים המלח. חוארדן. את הים. תראי לה, תעשי סיבוב לים. אומרים. תתכונן, אנחנו באים אלך, תעשי משהו. אהבה, נן, קורדי. אנחנו משדרים לכורדיסטן. בטח, תתחילי. תתחיל. עם הזבובים. אני כורדיסטן מותק. נן קורדי. כן? אנחנו הולכים עכשיו לגברת המיוחדת שלנו, נעימה. She making to bread Kurdish. אנחנו באים לך, תעשה כלילים. הנה. רוצים לשתות? לא. תודה. אהבה נעימה, נעימה אליהו. הכוכבת של הרשת של הכורדים עכשיו, זאת האמא הכורדיה הלאומית שהיא איתה. נוקה, היי סוואטנה, קורדינן. תסתובבי עליה. נו, זה עליה. ידי זהב, דסט חוש, נעימה. תודה רבה. כל הכבוד. רק אומרים אשתידק. מה? אשית אידק. בערבית, כן, אני אומר, זה כמו דסט חוש. דסט חוש, נכון. דסט חוש, הנה פאוור אס זרו. עמנואלה. קצת בנח. זה עדיין לא נהיה. אבל רגע, גרלגה הוא חשמל יוצא? אבל אין חשמל. אין חשמל, מה יש לך עד? איפה לירון? זה נראה כאילו. חכי רגע שהוא עשה, תעשי את זה. אבל היא רצתה, נו מה? אין חשמל. לא נורא, רק להראות ככה. נפל לי חתיכה. תראי להם פה. אלה, רגע. נו, תסריטי אותי גם בדודה שלי. רגע, איך אומרים? חלו? ברת התואילה. אוקיי, תגידו. מה אמרך? ברת חלתי? ברת חלתי. גזעני ארמי כורדי. ארמי? זה ארמי? ערמית, זה ערמית. כן. אבל נזלם כורדי קרמנג'י, תמה. לא, ניסים, כפרה. דקם ספיק אין קרמנג'י, אין סורני. אבל את שרה בקורמנג'ית. כן, שרו, כן, שהשירים... מה ששרת עם בעלך, ברנה זה... לא, היום זה לא סערנה. זה הנכד שלי בא בצילם, ב-20. וואלה, נן קורדי, זור חושה. זור חושה. זור, גלק! ארבישי. הרביג'י. זה, את רואה? מלפני 80 שנה זה היה של אמא שלי, זכרונה לברכה. שמרנו את זה. תגידי להם, My dream is come true. תגידי להם שזה 80 שנה, לפני 80 שנה מכורדיסטן. בואי תקראו לי, נצייר אותנו ביחד, בואי. תכף אני אעשה לכם, כן. המטפחת היא מלפני 80 שנה של כורדיסטן. יותר, איזה 80 שנה? אומרים שאישה היו איזה... היי לבס מלרס מעלה, ז'י כורדיסטן, מן כורדיסטן.
כמה שנים? 80? יותר. גלק סאלי, גלק סנוואט. הרביג'י. ארביג'י כורדיסטן, ארביג'י ישראל. תחייתי. זור באסה. לכם כוסות למים? לא. עמנואלה. מי עושה לנו פה סנדוויצ'ים? כן. הכל זבובים אבל. חביתה. Come to Kurdistan. We will, inshallah. We will come Kurdistan someday. למה אין קצת מוזיקה קצת? למה? הנה, תפתחי. אני תכף אעשה לכם גם תמונות. עכשיו אני בשידור. כמה יש הרבה אנשים? 11. בסדר, זה יאללה, אתה יודע. בסדר. זה יגדל, כי זה ציבורי. מתפתח. ברור. אנחנו הכורדים מישראל הכי מנותקים מכורדיסטן. כי אנחנו היחידים שלא יכולים להגיע לבקר אצלכם. כן. אנחנו רוצים, we are want to come to visit Kurdistan, not Dubai. We are Kurdish. Kurdish Israel who want coming to free to תראי את הקלה. תעשו להם, זה... תפחי לכיוון. יאללה, קלה! מברוק עלק יארס, מברוק עלק, יאללה פה הצעלולים. וואי, איזה יפת, רגע, ברכה מקלה. מזל טוב, איזה יפת. איזה יפת, שוב. לא על הנהג! לא, עליך אתה לא חתן. דרך עליך. שיהיה לך המון מזל טוב. בריאות, אושר, חיים טובים. שנה הבאה בן שכר, לא משנה בן שכר. ישמח חתנים, קבל אמונה, ישמח ברחמת. מברוק, פירוזבי. תביא לה איזה לחם נן. מזל טוב, פירוזבי. היא רוצה. זה חתן בשבילה? ישמח חתנים. בשביל מי? ולך. לא רוצה גם היא לא חתן. רוצה. גם את לא רוצה? לא. למה? כי... תכף אני אנתק את השידור ואני אגיד לה. תכף אני אגיד... טוב, זהו, מספיק, יאללה. רגע, אין לך זורנה? איפה הזורנה? רגע לזורנה. עד שיבוא, הוא יחבר את זה, לירון, עוד לא חיבר אותנו. שלום. לא מתחבר לכלום. נראה לי הוא לא מתחבר לעצמו. תראי, לא הבאתי חולצה קצרה. חבל שלא שאלת אותי. היי. שמתי ביד שלי, אבל אמרתי, בטח יהיה קר שם. לא, נורא חמור. יא. שמו, בורא אבל עולם, לקי- באמת. אתמול היה קר. נעימה, שלום. שלום. אני גם אתן לך לייקים, אני דוקטור ירון. יא.